חברת ישראכרט, כולנו מכירים את התורים הארוכים לחברות האשראי. איזה מוזיקה מנגנים שם? רק תשאל, זה הכל מוזיקת מר קליידרמן, אני יודעת. 6364433 זה הטלפון שלהם, ברגע שמתחיל המענה הקולי, אתה פשוט צריך ללחוץ 7 פעמים על סולמית. זמן ההמתנה שלנו היה 43 שניות, עד שהגענו למענה האנושי, קצר ולעניין. שאלתי מנעמה שכבר תרגלה אתמול שצריך טאץ'. כן, לא, צריך איזה קצב, אני לא צוחק. צריך טאץ', אבל בוא נראה ככה את הנתונים הבאים. בוויזה קל למשל, המספר 57264443, מה שצריך לעשות... 444. 444, נכון, תגידי 3 פעמים 4. תודה ששמת לב. 7 פעמים לסולמית, ואנחנו נתנו שים לב לנתון המדהים הזה, 20 שניות בלבד עד שהגענו למענה האנושי. אין לנו קבוצת ביקורת, אבל שמחייגים במסלול הרגיל, זה פי שלא נדע. פי שלא נדע, ואפילו כפול מזה. יס, חברת יס, נכון שהם ידועים בזמני המתנה יחסית לשוק בסדר, אבל מי שמקשר כוכבית 2080 מהטלפון הנייד שלו, מקיש 5 פעמים על סולמית, בתוך 24 שניות מגיע אל נציג השירות ויכול להגיד אני רוצה להתנתק, אני רוצה להתחבר, אני רוצה סרטים, אני רוצה, אני לא יודעת מה. דרך אגב, להוט, אין סיסמה כזאת, אי אפשר לעקוף אותם. אני המתנתי היום שעות במענה הטלפוני. עד שמישהו יפצח את הכל, עובדים על זה, עובדים על זה, ואיתה לפחות נכשלתי לחלוטין. מישהו יש לי את התשובה מוזמן לפנות אלינו, איך מקצרים את החוק. הנה משימה לפה הלילה, תזכורת, כי לא כולם מספיק. למי שלא הספיק לרשום. בזק בינלאומי, נעשה את זה ככה מהר, בזק בינלאומי 1-800-014-014, לבחור את השפה, ואז להקיש 4 פעמים 0. צריך לחכות שנייה ששומעים את השפה, לבחור, להקיש 0, 26 שניות. חצו קודם עברית, זה מה שאומרת נוגה, 4 פעמים 0, הופ, 26 שניות. נכון. ל-012, צריך להתקשר למספר שלהם 072-200-1212, ואז שימו לב לקוד המסובך, 5 פעמים סולמית, 5 פעמים כוכבית, 5 פעמים סולמית. מי פיצח את זה ואיך? אני טועה אחרי שאני רואה את המשחק. זמן, אנחנו בסקרנות. כן, זה הזמן ההמתנה. פשוט קצר ולעניין, כל כך נוח, כל כך נעים. בברק, בנט ויז'ן, גם כן, סיוט להמתין להם, כוכבית 30-31, מה שצריך לעשות בצורה הכי פשוטה, להקיש 8 פעמים 0. דרך אגב, אם ביקשת מהר מדי וזה לא עבור, תוסיף עוד 0 אחד, לא יקרה כלום. לא יודע, תוסיף עוד 0. יש פה בעיה, וואו, חשבנו 7 אפסים ואמרנו 8. יפה, אבל התכווננו ל8. שלא יהיה יענות 8 פעמים 0, מחשבה. ואז, דרך אגב, בזק מתקשרים 199, אפשר גם להתקשר לטלפון הקווי שלהם, שזה 6800-801, ולהקיש 8 פעמים סולמית. היום דרך אגב, שניסיתי את זה יחד עם הגברת אייזנברוך, הייתי צריכה להוסיף איזה 2-3 סולמיות, כי כנראה הקלטתי מהר מדי. קצב. זה סוג של איזשהו ריקוד פגני כנראה כדור, צריך להקיש את זה באיזשהו סדר, באיזשהו תזמון מושלם, אבל שווה להתאמן על זה כי זה חוסך כל כך הרבה זמן, כל כך תענוג, ממש מומלץ לכולם. בגלל שיצרנו פה אפליה בין אלה שצופים בנו ואלה שלא, כי אלה שצופים בנו עוקפים את אלה שהיו בתור. מגיע להם. שלא צפו. מגיע להם. ומי שבכל זאת ככה מתעדכן מחברים אפשר למצוא את זה גם. דרך אגב, עוד מילה אחת. נכון, ועוד מילה אחת קטנה שאני חייבת לומר, החברות הסלולריות שגם הם סיוט, אורנג', פלאפון וסלקום, לא הצלחתי להפעיל את הקודים האלה איתם. עוד חומר לצופים. עוד חומר לצופים, ומי שמצליח, קריאה נרגשת. חברות סלולריות. כן, לפנות אלינו ולגלות לנו את הקוד. אם תמשיכי את המבצע, תהיי פה גם מחר. נשתדל. למה? אני הולכת לנסות.